למי אכפת? קיבלו צו לפנות את הבית. כך נראית דירתה של רחל לוי מיבנה רגע לאחר שפונתה ממנה. בלוקים מותמים את החלונות, שומר שמונע את הכניסה ושכנים המומים מבחוץ. קחו את הראש שלכם לבית שלכם! לטענת המפנה, חברת עמידר, הכל חוקי ועל פי הנהלים. עמידר פועלת על פי צו בית משפט, לא על פי החלטה של איזה פקיד במשרד עמידר שהחליט לפנות אותה. האישה לא זכאית לדירה. זה לא אנחנו קובעים את הקריטריונים ולא אנחנו קובעים את הזכאות. משרד השיקום קובע אותם. עקרו אותי מהבית, עקרו אותי מהשורשים, אספו את כל החפצים שלי, את הזיכרונות שלי. אני פה משנת 67, אני גדלתי פה, מה שיש לי פה זה כל החיים שלי. אני אומרת שבן אדם, הבית בעצם זה לא רק קורה, זה משהו שאתה מפתח בו זהות, מפתח אישיות, שורשים, חיים, זיכרונות, עם מי נפטרה פה? אני לא מכירה משהו אחר חוץ מהבית הזה. רחל התגוררה עם אמא, ששכרה את הדירה מהעמידר במסגרת זכאותה לדיור ציבורי. כשהאם נפטרה, קיוותה רחל להישאר בבית על תקן דייר מוגן ממשיך. אך משרד השיקון קבע שהיא אינה עומדת בקריטריונים, מכיוון שיש לה בעלות חלקית על דירה אחרת. על פי עורכת הדין יהודית אילני מהוועדה העממית להגנה על הזכות לדיור, הדירה האחרת נרשמה על שם רחל מסיבה טכנית בלבד, והיא אינה ברת מימוש. זה נרשם על שמה אך ובלבד, כדי שהיא יכולה לשמור בתור אפוטרופסית של הילדים הקטינים שלה באותם שנים, על הזכויות שלהם בבית הזה. גם רחל לא הייתה יכולה באותם שנים לגור בבית הזה, למכור אותו, לעשות בו משהו, להזכיר אותו, כי אין לה שום זכויות. זה זכויות של הילדים שלה על הירושה של סבא שלהם. המאבק המשפטי בין סוללת עורכי הדין של עמידר לעורך הדין מטעם הלשכה לסיוע משפטי שעזר לרחל, הסתיים בכך שבית המשפט קיבל את טענת עמידר ואישר את צו הפינוי כבר בשנת 2008. ניסיון הפינוי הקודם ב-2008 נכשל, ובמשך כמעט 4 שנים הצליחה רחל לעכב את מימוש הצו בעזרת פעילים חברתיים ולחץ ציבורי על עמידר. כאמור, בשבוע שעבר הפתיעו השוטרים את רחל מוקדם בבוקר, ותוך דקות ספורות פינו אותה ואת חפציה מהבניין. אני מבין את הסיפור האנושי וכל זה, אבל יש קריטריונים. יש קריטריונים. יש אנשים עם משפחות מרובות ילדים, נכים, חולים, שיש להם תעודת זכאות, שמשרד השיקום קובע את הקריטריונים לזכאות האלה. מה תגידי על מישהו שממתין ברשימת המתנה ביבנה, עם אם חד-הורית, עם 6 ילדים? ויש מקרים כאלה. 24 שעות אחרי שרחל פונתה, הגיעו לדירה נציגי עמידר עם זוג אזרחים שנמצאים ברשימת המתנה לדירת עמידר, כדי לבחון האם הדירה יכולה להתאים להם. דרך אגב, הביאו כבר זוג מסכנים אתיופים. הם רוצים ליצור מלחמה. הביאו אותם, מה הם מאיימים עליה? כאילו אם לא תקבלי את הבית, לא ניתן לך בית. אין כזאת שיטה להוציא ולהכלס אחר. אתם תבנו דירות, תעשו את מה שאתם צריכים, שהמדינה תעשה את מה שהיא צריכה. רשימת ההמתנה אותה הזכיר דובר עמידר היא תוצאה ישירה של הפסקת הבנייה לדיור ציבורי מאז שנות ה-90. בגלל שהפסיקו לבנות, כאשר במקביל האוכלוסייה גדלה והלכה, נוצר מחסור מחריד בדיור ציבורי, מחסור נוראי. זה יוצר מצב שעשרות אלפי משפחות ממתינות בתור לקבלת דירה. מדובר פה במדיניות מוגדרת, ניאו-ליברלית, מזעזעת, חוסר אחריות חברתית, שבעיניי זה פשע כלפי האנשים. אני תמיד אומרת, וואלה, כלכלן אחד שיבוא יעשה לי איזה, לא יודעת, תיתן לי איזה שיטה שאני אוכל לשרוד. אני בקושי שורדת ממלא. אז מה מדינת ישראל אומרת לי? אוקיי, כפרה, את לא שורדת? בואי נגמור אותך לגמרי שלא תרים את הראש יותר. אני לא זקוקה לרחמים. אני לא זקוקה לרחמים. אני צריכה היגיון, שביעות, איזושהי שביעות חברתית שתסתכל לנו בעיניים ותגיד, ריבונו של עולם, שצריך למצוא לאנשים האלה פתרון. לא ייתכן שאנחנו נחיה מ-2,000 שקל ונזכור דירה ב-4,000 שקל. לא ייתכן כזה דבר. יום לאחר הפינוי, הוצא נגד רחל צו הרחקה של 300 מטרים מביתה למשך 15 יום, כי לטענת המשטרה, היא הפריעה לנציגי עמידר להציג את הדירה לדיירים חדשים.